אחד פה חבר'ה, סימן סגול אחד, סימן סגול. דם, גדם. מת, מת. לא, הוא היה לידי, אחי. מגדל מים אחד, מגדל מים. עברתי, קופץ עוד שנייה, הוא קופץ עוד שנייה, הוא קפץ, קפץ. מת, מת. זה בוא, מגדל מים. יש לכם בחנות. מה זה? מרים. הוא מרים בחנות. מגדל, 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 קפץ. יא, קפץ. דאון. פה קפצו. תראו, הם לא דור, יש להם לא דור. עד שבור. דאון. מה רע, פארי, נחו. Team is in the top 5. Let's be the last. Ah, Ghost. Hey, Victory. Hello. Not what we need to do. פה שמו PDS. שמו PDS. אני בוא בוא תצמדו אליו, תצמדו אליו, זה הזמן. אתם יכולים להחיות אותי. טוב, לא משנה. טוב. יענו! אתה מרפוטה! הופ, עליי, פה! אני תופס פוזישן. אחד. לא, כלב. וואי, מחיאו אותו. אני פרסי, הוא יבוא. הוא עלה למעלה, הוא למעלה. Hostile dropping into the area. Watch the skies. אתה עזב אותו? אני משחק על הגג דיקון, אשמח שכולנו נעשה זאת, ויש לי גם בלון. אם צריך לעשות איזה שינוי מהותי. אה, הוא פה בכביש. פה באופן. שלנו. שלנו לגמרי. פה, פה, פה למטה, פה קרוב. קרוב. פה עליי? ממש קומה מתחתיכם, לא יצפיק. סגור. מתחת פה, וואי, שבר אותי. פס, תיתן את זה, אחי. נתפס. אוקיי, בדיוק איפה אתה מסכם. מישהו לא יודע מה אתה עושה? Mission accomplished.